בכל הקהילות הקדושות. הוא יברך את חתן הבר מצווה. עידו בן גלית. עידו בן אבא. בן גלית. ואבא. בן גלית. בן גלית. אנא אל נא רפנלו. אנא אל נא רפנלו. שהקדוש ברוך הוא ישים עליו כל גזרות קשות ורעות. ינצל מכל פגע ונגע. אמן. מכל קנאה. אמן. מכל שנאה. אמן. מכל עין הרע. אמן. מכל מיני בלבולים. אמן. מכל מיני חלומות רעים וקשים. אמן. מכל מיני אנשים רעים. אמן. מכל מיני אנשים סוטים. אמן. מכל המחלות. אמן. מכל הסכנות. אמן. מכל האינתיפאדה. אמן. והחיזבאללה. והמזבאללה. והשיעים. והחמאס. אמן. והג'יהאד האסלאמי. אמן. והג'יהאד המוסלמי. אמן. והנשר האדום. והפנתר השחור. והזדין אל-קסאם. ואבו עיסא, אבו מוסא, אבו סוסא, אבו קוסא, אבו עלה, אבו ירד, אבו מאזן, אבו שוקרי, אבו אנטר, אבו חמדי, אבו חומוס, אבו חסן, אבו שקשוקה, אבו טחינה, אבו זנדה, אבו אלתר, כל שונאי ישראל, מימינו מיכאל, משמאלו גבריאל, מלפניו אוריאל, מאחוריו רפאל, ועל ראשו שכינתל. ניתן לו ברכה והצלחה. וכל אשר יעשה, אשר יעשה יצליח. אשר יעשה יצליח. לכל אשר יעשה, אשר יעשה יצליח. נזכה לכל הישועות, נזכה לאהבת ישראל, יהיה חבר של כל החברים, לא יקנה באף חבר ולא יקנו בו שום חברים, יהיה חבר של כולם, ויהיה חזק כמו קוזק, ויהיה חדש כתפוח בדבר, ויצליח, וירוויח, וישב על השטיח, ויאכל אבטיח, ויביא את המשיח. Ay, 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 ay.